איזה הוא? כתבה ריקי זקן. איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. מקשיב, מביט, מתבונן. בכל חבר תמון לו חן. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. מאוד רוצה, ממתין שיתרצה. יגיע הרגע המתאים, יבוא הרגע להגשים. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. רואה, שומע, מריח ונוגע, יודע, יש ימים חדשים, שמחה ואוהבים. איזה הוא מכובד? המכבד את הבריות. משוחח בנועם, מושיט יד לאדם, מצרף למשחק חבר, מקבל את האחר.